Voy. מהמם, מה? וואו. זהו, אנשים כבר. תראי, יותר 8 בערב. מה, בואי, ירוק. בואי נעבור את הרמזור. מפה אנחנו יורדים לאופנוע. וואו, זה יופי. איזה יופי. תראי את המזריקה, איזה יופי. פונטן. וואו. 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 בואי. יאללה, הביתה. תספיק להם, מאוד מאוד מחשיך. לא, אין לי פחות כאן לכל יום הולך לשבת, בצדיה. לא קרוס ספר. יאללה, בואי. אופנוע פה למטה. מעניין. שייך. יאללה, בואי. תעמדי ברמזור.